يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا على الصديقات ديالي انت يا زوينه مرحبا لا ده بفيديو لا تسي עמק האוריקה לאחר הגשם הרב שירד במרוקו תראו את הזרימה המדהימה כל הנוף המדהים המים שוצפים וקוצפים מקום מדהים לגרגירי תה. לא, אני מדבר כל אלה שבצד. אחת שמה לתבזורת. היא עכשיו שוטפת את הגרגירים. היא שוטפת, אתם רואים, תראו, זה כל הלכלוך של התה. שהיא לא מכניסה מה זה? תקשיבו את זה היא שופכת את מה שהיא רחצה את התה כדי שהוא יהיה צבע כמו וויסקי ויסקי די ברבר. כן. ויסקי די מריקה, מריפי. נכון. איוה, תפוש ויראה. وكان في حاله وكان جد ديالكم عطانا فضوه هذا جد ديالكم كانوا ابو تيخم هيو بو غريب
הנה, תראו כמה ננה היא מכניסה לתוך הקומקום. אתם רוצים סוכר? לא הכל בסוכר. מה זה? סוכר. זה כזה. אתם רוצים קצת סוכר? לא. או אתם רוצים כזה, אתם רוצים את זה, היא תשים. לא. מסתלבדת עלינו. מה זה הלבן הזה? היא תעשה גם ללא סוכר. ענת, מה הלבן הזה שצד שמאל? סוכר. לא, בצד שמאל. גוש סוכר. גוש סוכר. גוש סוכר. גוש סוכר, כן. לא, שימה את התא. מה זה, זה גחלים שם, לא? כן. זה גחלים, לא? זה, תדע לך, זה תא כזה, זה הכי טעים הגחלים. אנחנו בחגים, יושבים, מה ששאר לו המנגה, היא שם לה מודה, היא עושה... תא? חזק. שול, תבעיק מחורי. אין תלמה. אין תלמה.